מכירת דירה אף פעם לא הייתה דבר פשוט. צריך להכין אותה לקראת המכירה. לפרסם את הדירה לקונים הפוטנציאליים שלכם. להראות אותה פעם אחר פעם למבקרים. באנו לראות את הארון שאתה מוכר! מהיום תוכלו למכור את הדירה בדרך חדשה, קלה, מהירה, פשוטה ואפילו משתלמת הרבה יותר. אנחנו אוקיי לידרס, נעים להכיר. רשת נדלן חברתית וחדשנית שדואגת לכם ועובדת בשבילכם. אנחנו מציעים לכם רשת חכמה ופורצת דרך של מאות לידרים שמשתפים פעולה כדי להגדיל את הכוח שלכם ולבצע עבורכם במהירות בדיוק את העסקה שרציתם. חרטנו על דגלנו את ערך הנותן מקבל, ולכן יום בחודש אנחנו עוזבים הכל, יוצאים מהמשרדים ועוזרים בהתנדבות לאוכלוסיות מוחלשות. משפצים בתים לניצולי שואה, מחלקים מזון, תומכים בנוער בסיכון ועוד, ומאפשרים לכם לתרום לחברה, כי זה באמת חשוב לנו. וזה עוד לא הכל. אוקיי, לידרס, מחלקת לכם כסף. אנחנו מחלקים 10% מההכנסות שלנו ללקוחות במשך 5 שנים מיום מכירת הדירה. כן, 5 שנים מיום מכירת הדירה, תמשיכו לקבל מאיתנו כסף. אז תתקדמו לאוקיי לידרס, ומהיום תתכוננו לא רק למכור את הדירה בקלות ובמהירות עם הרשת החדשנית בישראל, אלא גם להמשיך להרוויח, להרוויח ולהרוויח. היום מוכרים דירות ומרוויחים יותר, רק עם אוקיי לידרס.